הצהריים וסתיו, שאפילו גם כמעט ריק, הכל בוזז וזועק כאילו הוא מלא. אלונה יודעת שזאת הרוח. וסליחה שהגן אף פעם לא נשאר בדימו עם העצים שלו ועם הנדדות. ושאפילו בנדדה חשובה, כי אף ילד לא רוצה להתנדד בה. הרוח מסכימה להתנדד, רוח טובה. חשבה בעצמה אלונה. התחיל להיות קר. אלונה הכניסה את הידיים לכיס ומצאה תפוח. עכשיו היא נזכרת שבבוקר לא היה מקום לתפוח. מה אמא עשתה? ולכן אמא שלשלה אותו לכיס. אמא חכמה. תפוח אדום. אלונה התיישבה למרגלות העץ ונגסה בתפוח. ועם כל נגיסה נשאר מן העץ עלה. נגיסה עלה. נגיסה עלה. נגיסה עלה. לשום עלה באמצע, זה מאוד משנה. אבל לא נגיסה עלה, נגיסה עלה, נגיסה עלה ונגיסה עלה. היא ברדה. שם תמשיך לאכול את התפוח. עץ יישאר עירום, אבל התפוח האדום יהיה טעים במיוחד. אז מה היא אמרה? אלונה חשבה קצת, ולבסוף אמרה לעץ, טוב, אני אקח עוד ביס אחד ודי. אלונה נעצה שיניים קטנות בתפוח. עלה התנצק מהענף הגבוה ונשאר לו באיטיות. הוא לא היה כמו שאר עלים העלה הזה, אלא גדול יותר וצהוב. ומי אלה? שחרורים על הידיים שלו. נכון. הוא נשאר לאט לאט. כאילו בכלל לא מתכוון להגיע לאדמה. והוא באמת לא הגיע לאדמה. הוא נחת על הראש של אלונה. אלונה בכלל לא הרגישה בו. היא מהרה לקום וללכת הביתה. הרוח התחזקה. כל מה שהיה על אדמה התרומם, התעובר והסתחרר. וגם אלונה התחילה לרוץ ושאומר, ואז לא נשאר במקום חוץ מהעלה הזה שהיה נעוץ בצמצם ולא זז. רק שלא התחיל לרדת גשם, חשבה אלונה, שלא הייתה לה מטריה. ומיד כשחלפה המחשבה, התחיל לטפטף. מה רואים פה? פה גברת ובעל מלאכה. שמחזיק? מה הוא מחזיק? מזוודת כלים. וביד השנייה הוא מנסה לתפוס את הכובע, והכובע שלו עף לו. הרוח. נכון. הלאה. הטפטוף. גבר ונהפך
והאדום הגבירה את ריצתה, אבל פתאום היא שמה לב שהיא לא נעצרת, כמו שאר האנשים שהתפוצצו סביבה ברחוב. היא לגמרי יבשה. אלונה נעמדה, גשם נחמד, חשבה לעצמה. מתחשב בילדה ששכחה מטריה. כשאלונה הגיעה הביתה, היא כבר הייתה רעבה מאוד. והמטבח חיכה לאבא שלה. איך זה שלא נעצרת? שאל את אלונה. ולפני שאלונה הספיקה לחשוב על תשובה, אבא התחיל לצרוק. אלונה לא הבינה מה מצחיק. אבל אז אבא אמר, זה באמת מוזר. הלכת בלי מטריה, ובכל זאת לא נעצרת. ולמרות שלא השקו אותך, צימחת עלי. אלונה לא כל כך הבינה על מה אבא שלה מדבר. היא הגילה שהוא מספר בדיחות שמצחיקות רק את עצמו. אבל אז אבא שלף בעדינות עלה צהוב גדול מתוך צמתה ואמר, אני מקווה שאת רעבה. הכנתי לו רק עדשים. כן. אז לא הייתי שבה, היא הסתכלה על העלה. אבא שלה. אלונה הגיש לך את המרק, אלונה נכנס, כן, על העלה. תצטרכי לחכות קצת, אמר אבא, זה חם. אלונה חיכתה וגילתה שהעלה שהוא צורה של רעב. היא חשבה אם להחביא אותו, ואיפה, ומתי. ולמי יתראה אותו, ולמי אין סיכוי אפילו להציץ בו. היא קיובה מלאה מרק על פיה. המרק עדיין היה רוצח, אפילו יותר. יותר חם מרותח. וואו, אל תחזיקי את הספר ככה, כי זה... מסתירה את הפרצות שלך מהמצלמה. ואז אלונה קראה לאבא שלו שיקרא לה את המרק. נכון. אבל אבא של אלונה כבר ישן בצהריים שלו. עברו שעתיים, שלוש, השמש שקעה. והמרק עדיין היה רוצח. אלונה כבר הייתה רעבה מאוד, אפילו הבטן שלה קרקעה. היא לקחה בסירות את הכרת והתכוונה לשפוך את המרק לכיור, כי מרק שלא מתקרה הוא לא מרק. עד בדרך היא ראתה שבין האדם משתקף לו עץ. וואו.